שלום וברכה, מוריי ורבותיי היקרים, אשר כפי הנהוג היום נקרא שמוסרים את נפשם, באו לשיעור כאן בבין הזמנים. זה נקרא מסירות נפש היום, לבוא לשיעור בבין הזמנים. לא, זה לא מסירות נפש? לא. אה? צריך לעשות את זה, בלי מסירות נפש. לא ראי שיש אחרים שלא באו. מה? למה אתה מערבב כל דבר? הקיצר, העיקר יישר כוח שבאתם, למה אם לא הייתם באים, אז מה הייתי עושה? תודה רבה שבאתם. ולכבוד זה שבאתם, אז גם יהיה שיעור. הדבר הראשון בשיעור היום זה העניינים של בין הזמנים. הרב שטיינמן דיבר על זה ככה קצת הרבה בזמן האחרון, יש לכם בעמוד 2 ו-3. רואים, הוא התבטא, הרב שטיינמן אמר בתקופה האחרונה, אילו היה בכוחנו היה צריך לבטל את בין הזמנים. ועוד יותר, בפרט שעבר כבר ט"ו באב, ובט"ו באב כתוב במשנה, בגמרא, במשנה או בגמרא, במשנה כתוב. מכאן ואילך, מאן דאסף, מי שמוסיף בתורה מצוין, ומי שלא, שישמור. כתוב תקברנו עמי. אז ודאי שצריכים עוד להוסיף, לא להפחית. והוא אומר שלדעתו צריכים ללמוד בבין הזמנים לא פחות מאשר כמו בתוך הזמן. מה ההבדל? אז אם כן, מה זה בין הזמנים? ויש לומר שאולי אפשר ללמוד מה שרוצים. בתוך הזמן צריכים משועבדים למסכת של הישיבה. בבין הזמנים אתה יכול ללמוד מה שאתה רוצה ואיפה שאתה רוצה. תלך ללמוד באיזה מכנס שאתה רוצה. אולי זה הפשט בבין הזמנים. טוב, על כל פנים, איך שלא יהיה, רבותיי, בוודאי שאתם זוכרים גם את הסיפור של הרב ברוך רוזנבלום שיהיה בריבן. הוא מספר שהוא היה בישיבה, הוא נסע פעם לים באשדוד, והם חשבו לחזור למינכה בבני ברק, אז הם לא לקחו איתם את הכובעים והחליפות. הם נתקעו שם עד מאוחר, ופתאום היו צריכים לרוץ למינכה, אז רצו ככה, והגיעו לבית כנסת של רב מאיר אבוחצירא עליו השלום. אחרי התפילה הוא הסתובב, הוא ראה אותם, אז הוא קרא להם, מי אתם? אמרו לו, בחורים מהישיבה. אמר להם, בחורים מהישיבה? אז אתם נראים ככה. הם היו בלי התלבושת. אז אמרו לו, לא, אנחנו באנו לים וחשבנו להספיק לחזור לבני ברק, אבל לא הספקנו. אמר להם, לים עכשיו? אמרו לו, אז מתי לים? באלול. אמר להם, לא, אבל עכשיו, תראו. באלול, ברור שאנשים עסוקים בתשובה, אבל אז זה קצת מאוחר. למה? אז כבר צפוף שם. הכי טוב להתחיל בט"ו באב, אז עדיין יש ככה, אין לחץ. אתה יכול לבוא. אז הוא אמר, זה ראוי לבן תורה להתחיל לעשות תשובה כבר מט"ו באב. ככה ראוי לבן תורה. מה אתה צריך לחכות לעמוד בתור? מה, מט"ו באב, חודש וחצי לפני, כבר... כן, אין מחשב. מה? טוב, אין לזה. ככה הוא אמר להם, אז זהו, זה דווקא מיני קצת לבין הזמנים. בכל מקרה, ודאי שאלול יבוא אחרי בין הזמנים. אז חבל לעשות עכשיו דברים שאחר כך מצטערים על זה באלול. הכי טוב זה להשתדל להישמר גם עכשיו. טוב, יש לכם פה גם את הדברים שהוא אמר באחת הישיבות. בסדר, תראו את זה אחר כך. מה, מה? זה משנה שעברה? שנה עינת. אה, שלח לי את זה עוד פעם עכשיו כנראה. לא שמתי לב. ברוך, אתה יודע, אני יכול לדאוג שהכל נהיה. זה בין הזמן, אפשר לחזור על מה שאנחנו שואלים. מוריי ורבותיי, רב ראובן קרלינשטיין, ברוך השם, אתם רואים, הוספתי את השם שלו פה בזה, האחרון, ראובן אליצור בן בריינה בסציון, הוא צריך הרבה רחמים. עכשיו, השבוע היה שוב פעם מאושפז במצב קשה, היום הוא השתחרר, ברוך השם. יש לו נמק ברגל, וזה ממש... טוב, צריכים רחמי, השם יכול הכל. צריכים רחמי שמיים.
אז אפשר להתפלל. אפשר להתפלל. חובה, מה זה אפשר? מה? מה זה אפשר? חובה. חובה להתפלל, אתה צודק. חובה להתפלל. חובה. טוב, עכשיו נדבר בענייני פרשת השבוע, פרשת עקב. והיה עקב, תשמעו את המשפטים האלו, ושמעותם ועשיתם אותם, ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד שנשבע לאבותיך. ברוך תהיה מכל העמים, איזה ברכות, לא יהיה בך עקר והכרה שמשמור. מוריי ורבותיי היקרים, מוריי ורבותיי, יש בגמור, בברוכס, עכשיו למדו את זה בדף היומי, לעולם ירגיז אדם, יצר טוב על יצר הרע, ניצחו, מוטב, לא ניצחו, יעסוק בתורה, ניצחו, מוטב, לא ניצחו, יקרא קריאת שמע, ניצחו, מוטב, לא ניצחו, יזכיר לו יואי ממיס, תמיד רב שולם היה מספר שהוא היה פעם בחוץ לארץ, הוא היה התאכסן באיזה בית של גביר באמריקה, אז היה צריך את החדר בלי המזוזה, הראו לו איפה זה נמצא, הוא נכנס, הוא חשב שהגיע לסלון, ככה מפואר, מפואר, ואיזה כיסא, מפואר כל כך, טוב, היה שם ספר תמונות בבייס הכיסא, פתח את הספר תמונות, ראו שם איך שהרגו את הנשיא קנדי, אז הראו בהתחלה את הנשיא קנדי בשיא קוי חוי, אחר כך מראים אותו שהוא יורד במטוס שם באיפה שזה הרגו אותו, לא יודע איפה, בטקסס אני חושב, מה? בטקסס, בדלס, דלס, אבל זה בטקסס או לא? אני מבקיא בהיסטוריה. ואחר כך רואים אותו איך שהוא יושב בתוך המכונית, ואחר כך זה, ואחר כך, ופתאום רואים אותו בתמונה הבאה, על הנהג שלו נשען, ואחר כך זה, ואמבולנסים, תמונה אחורה, רואים מצבה. יזכיר לו יואי ממיסה. תראה מפה עד לפה כמה זמן, יזכיר לו יואי ממיסה. בקיצור, אז כמה דברים יש שאדם צריך לעשות? עוד בשורה טובה, יוסקה, אשכנזי, יצא היום הביתה, ברוך השם. אם הוא שומע אותנו עכשיו, שידע שאנחנו שמחים. בשבוע הבא בעזרת השם הוא מגיע. ובשבוע הבא הוא כבר יגיע בעזרת השם, יופי. שמרנו לו את המקום. בקיצור, אז כמה דברים יש בשביל להילחם נגד היצר הרע, כמה דברים יש? כמה? שלוש. לא, ארבע. לאוי לא, ירגיז אדם, יצר טוב על יצר הרע. הדבר הראשון, להרגיז. מה זה להרגיז? אומר רש"י, יעשה מלחמה. מלחמה. הדבר הראשון צריך לדעת שאנחנו נמצאים במלחמה. יש כאלה, אתה שואל אותם, למה? לא, מה פירוש? אם השם עשה אותי ככה, שאני ארצה את זה, אז למה שאני לא יודע? זה רצונו, לא? אז ככה הוא מרשה לעצמו לעשות הכל. אחרת, למה השם ברא אותי ככה? סימן שהוא רוצה שאני אעשה את זה. והוא לא יודע שלאוי לא מירגיז אותו. קודם כל צריכים לצאת למלחמה, תחדש של המלחמה. אז זה הדבר הראשון. אחר כך, דבר שני, אם זה לא הצליח לו, אז תורה, והדבר השלישי זה קריאה שמע, והדבר הרביעי והאחרון זה יום המיטה. אבל כתוב בכל הספרים שיום המיטה זה אומנם נשק יום הדין, כמו שקוראים לזה היום, אבל זה לא כזה טוב. למה? כי יום המיטה גורם עצמות. אדם נזכר ביום המיטה, הוא חושב, זה לא כזה נעים. אז לכן עדיף להתעורר או מהמלחמה, או מהתורה, או מקרישמה. אם אין ברירה, אתה עברת את כל השלבים ולא הצלחת, אין ברירה, אז יזכיר לו יום המיטה, אבל אם עדיף בלי זה. עכשיו תגידו רבו יסאי, והיה, זה לשון של שמחה או של עצם? שמחה. שמחה. אומר, שלי מזל, מן ארן רייך השם ינקום דמו לעינינו בקרוב, זכר צדיק לברכה. אומר, שלי מזל, מן ארן רייך, והיה עקב תשמעון. והיה, לשון שמחה. כמה שצריכים להיות בשמחה. לכן מה הטעמים שיש על והיה עקב תשמעון? והיה עקב תשמעון. מה זה? מונח, מונח, רבי. יש מצווה להיות בשמחה. ממילא את הרבי תניח. מה זה הרבי? יזכיר לי, מי זה? איזה תניח? עדיף להשתמש בשלוש הראשונים.
ככה אומר רב שלמה זלמן ארנרייך. אומר לפי זה, אומר לפי זה, כתוב ככה, אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. כך אמר אדוננו המלך דוד עליו השלום. אדוננו המלך דוד עליו השלום, הוא אמר את זה. והוא מסביר ככה, כתוב, שיוויתי השם לנגדי תמיד. כתוב ברמו, שאדם צריך לצייר לעצמו שהשם יתברך עומד מולו ורואה כל מה שהוא עושה. שאין התנהגותו, הרמו הראשון, שאין התנהגותו של אדם בחדרי חדורים כמו שלפני המלך, נכון? אז אדם צריך לצייר לעצמו שכל הזמן המלך רואה אותו, ובמילא הוא יתנהג כמו שצריך, יגיע אליו היראה והפחד והענווה. עכשיו, זה על ידי שיוויתי השם לנגדי תמיד, אז הוא ינצל מדבר עבירה. אבל איך מגיעים לשיוויתי? איך מגיעים אדם שיגיע כל הזמן שיוויתי השם לנגדי תמיד? אז על ידי לימוד התורה וקריאת שמע, על ידי זה באים לשיוויתי. לכן אמרו חז"ל יעסוק בתורה ויקרא קריאת שמע, ואז על ידי שהוא יבוא לידי שיוויתי השם לנגדי תמיד, אז הוא לא יחטא ולא יצטרך לצייר לעצמו את יום המיטה. עכשיו ככה, יום המיטה, איך קוראים לזה? הגמרא לומדת, מאיפה לומדים להזכיר את יום המיטה? שנאמר ודוימו סלע, ודוימו סלע זה יהיה עם המיסה, דוימו סלע. אומר על זה הרב ארנרייך, לכן נאמר, אם לא שיוויתי, אם לא הצלחתי עם השיוויסי השם, אז ודוימתי. אז אין ברירה, אני מזכיר יסיר במיסה. אבל אם אני מצליח עם השיוויסי, שזה בא לידי לימוד התורה ו... לימוד התורה ו... וקריאת שמע, אז אני לא צריך להגיע, ודוממתי להזכיר את יום המיטה. בפעלים רק נגיד, יש את העניין פה אתכם, אם לא תקבלו, אם תקבלו אותו, ואם לא, שם תהיה קבורתכם. קבורתכם זה יום המיטה. זה הבן שלה פה, לא? לא דומה לזה? טוב, עוד הסבר אומר הרב ארנרייך. איפה רמוז ארבע גלויות? כתוב, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אז על זה חז"ל אומרים, הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, זה בבל, מדי, יוון ואדום. ואחרי זה כתוב, ויאמר אלוקים, יהי אור, שזה הגאולה. אז במילא אומר, עקב תשמעון, מה זה עקב תשמעון? שתעשו את רצון השם. תעשו את רצון השם, אז מה יקרה? תבוא הגאולה. לכן נאמר, והיה עקב תשמעון, אז מונח, מונח רביעי, הארבע גלויות מונח. על ידי מה? על ידי עקב תשמרו. עד כאן הרב ארנרייך. ממשיכים הלאה, הרב בינון בעמוד 8, זה הרב בינון כבר כמה פעמים שולח, הרב יצחק בינון מה כל שבוע, כן. והיה עקב תשמרו את המשפטים האלה ושמרתם, אה? באותו כאלה לזה. אה, אתה מכיר אותו? זה שצילם במקומי יפה. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. הוא אומר, תראה מה זה, אני אעשה מה שצריך, אז השם יזכור לי את ברית האבות. למה? זה יכול לזכור לי את מה שאני עושה. והיה עקב תשמעון, אז מה יקרה? אז בשמר השם אלוקיך אשר נשבע לאבותיך. למה? אלא התשובה היא, הוא אומר, עקב ולא ראש. והיה עקב תשמעו. אם אתה עושה את זה בראש, אתה עושה את זה בדרגה היותר גבוהה, מצוין. אבל והיה עקב תשמעו. אתה שומר את הדברים, ואז זה חשוב לך כמו העקב. אז אם ככה, מה ההבדל בין עקב לראש? ראש זה מאהבה, עקב זה מהיראה. אז אם אתה שומר את הדברים רק מהיראה, מה התוצאה? אז השם ישמור לך את מה שאתה עושה, זה לא מספיק טוב, אבל הוא ישמור לך את מה שהוא יבטיח לעבוד. עכשיו הגענו למנחם מנדל שוורץ, בשם האדמו"ר הצדקת יוסף, אדמו"ר מפיצבורג. היה עקב תשמעו את המשפטים האלה ושמרתם. אז כן, הרי שכר מצווה בהי על מלאיקה. אז אם שכר מצווה בהי על מלאיקה, אז מה זה, ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד?
מה? שמר לעתיד? אדוני, תקרא הלאה. לא יהיה בך עקר והעקרה, זה בעתיד. והסיר השם לך כל חולי, כל מידי יוצא ממשל ידעת לו יסימם בך, ומתנם בכל שונאיך. זה הולך על פה, זה לא הולך על שם. נו, מה אתה אומר עכשיו, כבוד הרב? יש את הרמב״ם שהזכרנו לך. יש את הרמב״ם. שזה לאפשר, לעשות תש, תנאי שירות. כן. כן, יפה מאוד. זה לא שכר. מה, מה? מניעת הפסד. מה ההמשך? הוא נתנם בכל שונאיך. מה ההמשך? נו, מה? אין לך חומש? מילא לי, אבל אתה. נו, בוא נראה. ברוך תהיה מכל העמים. ואכלת את כל העמים. אני חושב. לא, הוא אומר, ואהבך וברכך וירבך וברך פרי בטנך ופרי אדמתך, דגנך ותירושך ויצריך, שגר אלפיך ואשתרות צונך. מה אתה מדבר? מה אתה יודע, איזה ברכות זה? מלנת אלפים, מלנת אלפים. כן, אז אם, איפה אחזנו? אז כן, אז אם כן, רבי יעקב אומר ששכר מצווה בעיה על מלאיקה, אז איך ההבטחות שהוא נותן על שמירת המצוות כבר בעולם הזה? אז הוא מסביר, הערבי נחל אומר, הווי זהיר במצווה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. מסביר על זה הרב ואינך על כך. כאשר יש אדם ששומר את המצוות בשביל השכר שלהם, לא כי הוא אוהב את השם, אלא כי הוא אוהב את השכר. אז אם הוא עושה בשביל שכר, אז הוא מחפש את המצוות שיש להם הכי הרבה שכר. אם אחד אוהב את השם, אז מה זה משנה? השם ציווה זה, ציווה זה, השם ציווה, אני עושה. עושה הכל. אבל אם אחד עושה בשביל שכר, אז הוא עושה רק את המצוות שיש עליהם הכי הרבה שכר. נניח שהוא יודע, למשל, הוא יודע כיבוד אב ואם ושילוח הקן. בסדר? אז הוא יודע. שם נאמר, למען ייטב לך, וארכת ימים. יש מצוות שהוא יודע, יש מצוות שלכל הפחות נראה לו שהן לא מספיק חשובות. כן, כתוב שבת. שבת זה, זה, זה סגולה לעשירות, אז הוא עושה סגולות לעשירות. יש כהנה וכהנה. עכשיו עוד דבר, כתוב שמה ששכר מצווה בהי אלמא ליקה, זה לא פשוט כפשוטו שליקה, אלא על המצווה עצמה אין בעולם הזה, אבל זה רק בתנאי אם עובד את השם מחמת יראה. אבל אם הוא עובד את השם מאהבה, אז שכר מצווה בהי אלמא ליקה. עכשיו בוא נראה, כתוב בפסוק והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. מה זה עקב תשמעון? אומר רש"י, מצוות קלות שאדם דש בה קיבה. אז אדם שומר גם מצוות קלות, אז מאיזה סיבה הוא עושה? מאהבה. אז אם הוא עושה מאהבה, אז מגיע לו גם בעולם הזה. שמר השם אלוקיך לך, את הברית ואת החסד, אשר נשבע לאבותיך, ברוך תהיה בכל העמים. זה מה שאומר על צדקת יוסף, ואנחנו עוברים ל"והסיר השם לך כל חולי ולאכול מדבי מצרים הרעים אשר ידעת לא ישימם בך ונתנם בכל שונאיך". אז האוצר חיים כותב ככה, לא ישימם ונתנם. מה ההבדל בין שימה לנתינה? שימה זה שימה לפי שעה, לא להשאיר את זה לתמיד. נתינה זה לתמיד. ממילא לא ישימם בך אפילו לשעה קלה, ונתנם בכל שונאיך לתמיד. ככה אומר האוצר חיים, שלח את זה הרב בועז בר דיין. ואנחנו עוברים עכשיו לאמש. עוברים עכשיו לאמש. מחפשים את יום האתמול. לא, אבל אמש יושב פה היום במקרה. הרב אברום מוישי שוורץ. והוא אומר ככה, כי תאמר בלבבך, הרבים הגויים האלה ממני, איך אוכל לאור אישם? לא תירמם. לא תירמם. זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעו ולכל מצרים. המסות הגדולות אשר ראו עיניך. האותות והמופתים, כן יעשה השם אלוקיך לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם. עכשיו ככה, יש גמרא ידועה
שלא גמרא, זה מדרש. גוי אחד שאל את רבי יהושע בן קורחה, כתוב בתורה אחרי רבים להטות, אז למה אתם לא הולכים אחרי כל הגויים? הרי הגויים זה הרוב. אז התירוץ המפורסם על זה, מה הוא? שלא יודעים את האמת. זה בספק. שיש ספק, הוא לא יודעים מה לעשות. הולכים אחרי הרוב, שברור לנו לגמרי. אז מה יש פה ללכת אחרי הרוב? אני אומר לך שהרוב זה... מה קשור? אני יודע מה אני צריך. אתה אומר לי, רוב המכוניות נוסעות לירושלים. תודה רבה, צריך עכשיו לחיפה. מה קשור? איך החפץ חיים אמר פעם, לאיזה גביר? הגביר... לגביר אני חושב שהוא אמר את זה, לאיזה גביר. הוא אמר לו, באתי לשם, תחנת מוניות, פעם זה לא היה מוניות, זה היה כרכרות, אבל הכרכרות הרגילות, זה היה גלגלים של עץ, לא היה טיפת גומי על זה, והצירים היו חורקים שמוצאים את האוזניים מהמקום. אתה עוד נסעת בעגלות האלה? ואחר כך העגלה עצמה, שהשם ישמע, היית מגיע ממקום למקום, היה צריך שבועיים להתרפא רק מהנסיעה, בלי שבן אדם היה חולה, פשוט חילוץ הצומויס. והיו המרכבות של העשירים, אז היה עם גומי בגלגל ועם גריז ב... זה קראו לזה איתרן פעם, ועשו, היה גם כן בתוך העגלה עצמה, היה משטח של משהו, ונוסעים פה בן אדם, מי חלב שיהיה פעם מכוניות כמו שהיום, שאתה לא מרגיש את הנסיעה בכלל, אבל היה הרבה יותר טוב. אמר החופץ חיים, אני בא לאיזה מקום, לתחנה שם, אני רוצה לנסוע. אומרים לי, טוב, זה העגלה שנוסעת. פתאום עוצרת לידי כרכרה, רוטשילד בעצמו. אומר לי, מה, אתה צריך לנסוע שם, כזה עגלה מרופטת, בוא איתי, תראה. מצוין, תודה רבה. רק שנייה, אבל לאן אתה נוסע? מתברר שנוסע למקום הפוך ממה שאני צריך. אז שייך להגיד, למה אתה נוסע שם, תבוא איתי? אני פה צריך, אני יודע את הדרך שאני צריך. אז אפילו אם שם זה יותר נוח, זה לא שייך. אז זה התירוץ המקובל. אומר האמש, אבל אולי אפשר להגיד בהגודה, בדרך של דרוש, כתוב בגמור הסוכה, של אולב של אשרה ועירה נידחס, מה הדין? פסול. ולמה? כיתות אימך תצ'יורי. ולמה נקרא כיתות אימך תצ'יורי? שכמה שעומד להישרף כשרוף דמי. ממילא אין לזה שיעור, פשוט אין לזה שיעור. אני צריך שיעור בלולב, אין לזה שיעור, זה אפר. אז זה עדיין קיים, זה אוי מן לסרב כשרוף דמי. ממילא אין לזה שיעור. כיתות אימכת שיעורי. יוצא ואומר, כיוון שהגויים הולכים להתבהר במהרה בימינו בגיהנום. אז יוצא שמה קרה להם? אז כיתות אימכת שיעורי. אז מה שייך להגיד שמתבטל ברוב? אנחנו נתבטל? אין פה רוב בכלל. אין פה רוב. עכשיו בא הקדוש ברוך הוא ואומר, וכי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איך אוכל להורישם? איך אתה יכול להוריש אותם באמת? התשובה היא, לא תירא מהם. למה? כן יעשה השם אלוקיך לכל העמים אשר תערה מפניך. ראית מה הוא עשה לפרעה? ככה הוא הולך לעשות גם להם, ואם הוא הולך לעשות להם, אז זה כיתות אימך תצ'יורי, אז במה, מה רבים הגויים האלה? אין לך מה לבחד. זה הכוונה, כבוד הרב? יפה, זה כוונה אחת. כוונה שנייה, וורד שני, אני אגיד לכם משהו באמצע, יפה לכם? כדאי לכם, משהו מאוד יפה. שבת שעברה הייתי בירושלים. סיום השס, יש שם איזה קומפלקס של 4 בתי כנסת ברמות, אני לא יודע איזה רמות זה. אז המגיד שיעור אומר שם 3 שיעורים ביום, חוץ משיעור עין יעקב. אז הוא גומר בשבע שנים 3 פעמים את השס, יפה מאוד. עכשיו גמר פעם שנייה את הסיבוב, אז אומרת שהוא כבר 6 פעמים גמר שס. אז הוא סיפר לי, קוראים לו מונסונגו, קוראים לו למסיים, למגיד שיעור. הוא סיפר לי שהרב עובדיה יוסף אמר משהו מאוד יפה. לפני שיר של יום אצל הספרדים, מה אומרים? לא, לדוד. או, תפילה לדוד. עתה השם אוזנך. גם בנוסח ספרד. רגע, מה? כי אני עתה השם אוזנך ענני, כי אני ואביון אני. אז הוא הביא מדרש. במדרש כתוב שדוד המלך
אמר ריבונו של עולם, אני רואה שלעניים, אביונים, אתה שומע את התפילה. הוריד את הכתר, הוריד את החליפה, תשב על הרצפה, זהו. אני עכשיו אני ואביון. אז תשמע את התפילה שלי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה אני? אתה אני ואביון? אז הורדת את הכתר, אז מה? אתה המלך, אתה לא אני ואביון. אמר דוד המלך, פרק חדש. מה הפרק חדש? לדוד, שמע השם כי... איך כתוב שמע? שמרה נפשי כי חסיד אני. מה זה חסיד? אמר הרב עובדיה, כתוב במסכת אבות, שאם אדם אומר שלי שלך ושלך שלך, חסיד. אמר דוד המלך, אתה צודק, אני יש לי הרבה כסף, נכון, אבל אני אומר שלי שלך ושלך גם שלך, אז במי לחסיד אני? ואם אני חסיד, אז באמת אין לי, אז ככה אני ואביון, אז נשמע את התפילה שלי. פרק ז' פסוק כ' ב' לא תוכל כלותה מהר פן תרבה עליך חיית השדה, אומר רש"י ואלוהים עושים רצונו של מקום אין מתיירים מן החיה שנאמר אלא גלוי היה לפניו שהעתידים לחתו. זאת אומרת כאן בפסוק הזה שכתוב פן תרבה עליך חיית השדה, כתוב כאן שהיה גלוי בידוע לפניו שהעתידים לחתו, ועל זה נאמר פן תרבה עליך חיית השדה. אז לכן היה צריך שהכיבוש של הארץ יהיה לאט לאט, לא בבת אחת. כי אם היה בבת אחת, אז כל הגויים ילכו מפה, פתאום יהיה מקומות ריקים, תרבה עליך חיית השדה. לכן צריך לעשות את זה לאט לאט. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את האדמה, אבל לאט לאט. ולפי זה מוסבר למה בפרק הלל הגדול אומרים ויתן ארצם נחלה, כי לעולם חסדו, נחלה לישראל לעבדו, כי לעולם חסדו. למה הוא מחלק את זה לשתיים? היה יכול להגיד את זה בבת אחת. ויתן ארצם נחלה לישראל עבדו. למה הוא מחלק את זה לשתיים? אלא כי בהתחלה הוא באמת נתן ארצם נחלה. פסיק. מה פירוש? עוד לא, הוא נתן להם את הארץ, אבל עוד לא כבשו את הכל. פן תרבה עליך חיית השדה. ורק אחר כך נחלה לישראל עבדו. ולמה נאמר עבדו ולא עמו? שעבדו זה מראה על נמיכות. והרי הוא אומר, כל מה שהוא עשה ככה זה בגלל שגלוי וידוע לפניו שעתידים לחתו. לכן זה נחלה לישראל עבדו. אני אומר טוב? עכשיו קורא. ולא תביא תועבה אל ביתך, שקץ תשחצנו ותעב תתעבנו, כי חרם הוא. אסור להביא תועבה הביתה. אומר על זה בספר אגדה של פסח החפץ חיים, הוא מביא בשם ספר שערי אהרון, שיהודי פשוט אחד הגיע לגור ליד איזה יהודי תלמיד חכם. לאט לאט הוא התחיל להעריך את התלמיד חכם, לאהוב אותו. התוצאה הייתה שהוא התחיל לחכות אותו, ולשמור את השבת, לשמור זה, היה עוד כמו שצריך. יום אחד הגיע שכן מסקיל. אז המסקיל הזה התחיל ללגלג על התלמיד חכם, מה הייתה התוצאה? שההוא, היהודי הפשוט הזה, הפסיק לשמור את המצוות. ההוא, התלמיד חכם, הלך להתייעץ עם החפץ חיים. מה עושים? אמר לו החפץ חיים, אתה יודע שאין דבר בעולם שנברא לבטלה. אין דבר אחד בעולם שנברא לבטלה. למה נברא לשון הרע? התשובה היא בשביל מקרים כאלה. לך תדבר עליו כל הלשון הרע שאתה יכול. עד שתצליח לסכסך ביניהם, וכשתצליח לסכסך ביניהם, אז יהיה הרפואה. וככה היה. הוא הצליח לסכסך ביניהם, ומילא הוא חזר חזרה, והתחיל לשמור בחזרה מצוות. שקץ, לא תביא תועבה אל ביתך, שקץ תשחצנו ותאהב תתעבנו, כי חרם הוא. וההמשך אומרת התורה פרק ח' פסוק ה' וידעת עם לבביך כי כאשר ייסר איש את בנו השם אלוקיך מייסרך כי כאשר ייסר איש את בנו השם אלוקיך מייסרך. על זה סיפור יפה מתוך הגדה של פסח והיגדת. פעם מספר רב ינקה לגלינסקי, פעם אמר לו רב אל לופיאן, רב ינקה אתה רוצה לקבל חיזוק? בוא תשמע מה שלמדנו בכלא. הייתה אישה אחת, עקרה, שזכתה סוף סוף, נולד לה בן יוחי. אוי, איזה שמחה. יום אחד, היא הלכה איתו לשוק לקניות, נכנסו לחנות שמוכרים ביצים.
ועד ששמו לב מה הילד עושה, היה שם כבר כך וכך תבניות על הרצפה. אז האישה המוכרת התחילה לצעוק, אמרה לה האישה, אמא של הילד, למה את צועקת? אני אשלם לך כל מה שהילד שבר, על הניקיון, על מה שאת רוצה, רק אל תצעקי. אז עכשיו תגידו, המוכרת שמחה או לא? שמחה מאוד, למה? אתה יודע כמה הייתה צריכה לצעוק בשביל למכור כמה תבניות ביצים? עכשיו הכל הלך בבת אחת. אתה יודע כמה הייתה, עד שתעשה ספונג'ה, כמה היה לוקח? עכשיו משלמים לה על הספונג'ה. פילי פלי, עכשיו רק תשאל אותה עוד דבר אחד, ואת מוכנה שיעשו את זה כל יום? זה לא. למה לא? התשובה היא, זה נקרא שמחים בייסורים. להיות שמח בייסורים זה כבר דרגה אחרת. על מה שהיה כבר, שמחים. או מה שיהיה, זה לא רוצים יותר. אז על זה הוא מספר עוד סיפור, שהוא נפוליון רצה לכבוש שם איזה עיר, אבל הם עמדו ככה חזק על המשמר ולא נתנו. אז היה השאלה האם לחכות, כי החיילים של נפוליון התחילו להתמרמר, כמה זמן מחכים פה? אז אמרו אולי נעשה עיקוף, נעקוף את העיר הזאת ודי. אמר נפוליון לאחד הקצינים שלו, אתה הרי יודע לדבר רוסית. אז אמר לו כן. אמר לו אם ככה, קח מאחד השבועים מדהים של גנרל רוסי, ואני אהיה האשמה שלך, ניכנס לעיר, נראה מה המצב. אז אמר לו, אבל אני יכול להיכנס לבד? לא, אני בא איתך. בקיצור, הם נכנסו לאחד מהפאבים, איפה שיושבים כל החיילים הגבוהים, זה, והקצין הרוסי כביכול התיישב, ולידו המשרת שלו. מי זה המשרת? נפוליון. והם מקשיבים את השיחות של הקצינים, והם שומעים שבאמת האנשים חבר'ה רעבים, ממורמרים, לא יכולים יותר. ואמר נפוליון, זה שווה מיליון האידיוט האלה, אנחנו נכנס בהם וזהו. פתאום, אחד מהקצינים שם אמר, אני נשבע לכם בחיי ראשי, זה נפוליון. אמרו לו, אתה משוגע אתה? יש פה קצין רוסי והנפוליון הזה זה... אתה השתגעת? הקיסר הצרפתי הוא המשמש לה. אמר להם, מה? גם ההוא מזויף. נהיה רגע של, זהו, תופסים אותם. פתאום, הקצין, כביכול, הקצין הרוסי, אומר לה, השמה שלו לנפוליון, קום תמלא לי כבר את הזה! אתה תקרוס, נגמר לי, אתה לא רואה שאין לי בירה! אז נפוליון לקח את הקרוס והתחיל ללכת, והוא נפל על הרצפה, נשברה לו הקרוס, הקצין קם, נתן לו שתי סתירות כאלה שהזיז לו את הראש לכל הכיוונים. אז הקצין ההוא, הרוסי, אמר, עזור אותך, זה נפוליון זה? ראית איזה סתירה הבינו, זה נפוליון? זה לא נפוליון. טוב, אז הם קמו והלכו, שהגיעו חזרה למחנה, אז הקצין אמר לנפוליון, אני לא יודע מה, אני ממש מבקש סליחה, נתתי לקיסר סתירה, אז הוא אמר לו, הסתירה שלך הצילה את החיים שלי. כי ידעת כאשר יסרי של בנו, השם אלוקיך מייסריך. מי יודע אם הסתירות האלה שאנחנו מקבלים לא מצילות את החיים שלנו? מי יודע? השם ישמור ויציל. מי יודע? אתם מכירים את הסיפור עם שלמה המלך? בטח שאתם מכירים. שהיה אחד שבא, שהגיע אותו עד שלימד אותו את שפת החיות. יום אחד הוא שמע שהחיות מדברות שהלילה יהיה שריפה בבית של הבעל הבית. נכון? לא הלך לישון, שמר, פתאום באמת נפל איזה נר, התחיל להתלקח, שפך מים וזהו. אחרי כמה זמן הוא שומע החיות מדברות, הלילה יהיה גניבה בבית של האדון. נכון? הביא חברת שמירה, באמצע הלילה הגיע גנב, תפסו אותו, שמרו לו את העצמות לכל הכיוונים, זרקו אותו לכל הרוחות. אחרי כמה זמן הוא שומע שהחיות מדברות, הלילה אבל הבית ימות. אופסלה, עכשיו מה עושים? אז הוא הלך לשלמה המלך, אמר לו שלמה המלך, נו מה אני אמרתי לך? לא היה כדאי לך לדעת קצוות העופות, אתה לא מבין. הרי הקדוש ברוך הוא נתן לך פתרון, במקום למות, יגנבו לך, לא רצית. במקום למות, ישרפו לך, לא רצית. נו עכשיו מה אתה רוצה? הסתירות האלה שאנחנו מקבלים מדי פעם, מי יודע אם זה לא מה שמציל... את החיים שלנו, כפשוטרים.
ושאמרת עץ מצוות את השם אלוקיך ללכת דרכיו ולהירא אותו. זה פרק ח' פסוק ו'. עכשיו תראו בפרק י' פסוק י' ב'. י' ב' כתוב כאן, ועתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם להירא את השם אלוקיך, ללכת בכל דרכיו ולאהבה אותו. ואצלנו מה כתוב? ושאמרת את מצוות השם אלוקיך, ללכת בדרכיו ולהיראה אותו. פה כתוב להיראה את השם ואז ללכת בכל דרכיו. איך זה מסתדר? אז אומר הבוחר א' ד' ר' אדר, הרב דב רוזנטל, הוא אומר ככה, שללכת בכל דרכיו זה ללמוד תורה. ככה בעל הטורים אומר, ללכת בכל דרכיו זה גימטריה ללמוד תורה. מקווה שזה נכון. בדקתם את זה? בדקת את החשבון? בעל הטורים כותב. אתה ראית אבל שבעל הטורים אומר את זה? כן. אז בסדר. ללכת בכל דרכיו זה ללמוד תורה. אז אם זה ללמוד תורה, אז הוא אומר ככה, הרי אין יראה בלי תורה ואין תורה בלי יראה. אדם לומד תורה, פרופסור, שווה משהו? לא, צריך תורה, אבל עם יראת שמיים. אבל איך יהיה לו כוח ללמוד תורה? על ידי יראת שמיים. אז זה מביא את זה וזה מביא את זה. לכן אומרת התורה, גם שמרת את מצוות השם אלוקיך ללכת בדרכיו, ולהירא אותו. וגם, להירא את השם אלוקיך וללכת בכל דרכיו. רק מה? כדי, מאיפה זה מתחיל? תשובה, אתה לומד קצת תורה, אז מביא לך קצת יראת שמיים. אחרי שיש לך יראת שמיים, אתה יכול ללמוד הרבה תורה. לכן פה בהתחלה הוא אומר, ללכת בדרכיו, זאת אומרת ללמוד קצת תורה, ואז להירא אותו. שם כתוב, להירא את השם אלוקיך וללכת בכל דרכיו. למה פה הוא לא אומר בכל דרכיו? רק תלמד קצת, כבר יהיה לך קצת יראת שמיים. אבל אחרי שיש לך יראת שמיים, אז תוכל ללמוד הרבה. אז תוכל ללמוד הרבה. איך הגיע לפה חטא י' ואכלת וסבלת? זה אחורה, לא? חטא י' אבל זה לא חטא י' ואכלת וסבלת. זה כן חטא י'. זה כן חטא י'? חטא י'. שבעת המילים זה חטא י' זה ואכלת וסבלת. תודה רבה, הרגעת אותי, ממש. חטא י' ואכלת וסבלת ובירכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. אומר על זה רב שלמה זלמן ארנרייך, אומר ככה, על ידי שלומדים תורה שבעל פה, התורה מתרחבת, נכון? כמה היה תורה שבכתב? 5 חומשי תורה. על זה יש משניות, כבר 6 סדרים. על ידי זה יש 20 כרכים ש"ס. פעם היה 20 כרכים, היום זה 72 כרכים. ברוך השם, התורה מתרחבת. מישהו פעם אמר, אני לא אוהב את כל הדברים המודרניים האלה, אני לא מטיבטה ולא משיננטו ולא זה, אני מספיק לי שוטנשטיין. בקיצור, אז היום ברוך השם התורה מתרחבת, אבל לא רק זה, אלא יש היום אלפי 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 אולי עשרות אלפי שוטים שזה בעצם לקחו את התורה, ובכל דור ודור היו שאלות על אוכל למעשה, ואתה רואה איך שגדוי להתורה בכל מקום איפה שהם היו הרכיבו מהתורה, מהחומר, אפשר לקרוא לזה ככה, אבל מהחומר גלם כביכול, איך זה הולך, הופך את זה למעשה. זה דברים מדהימים, התורה התרחבה והתרחבה והתרחבה. ואומר על זה רב שלמה זלמן ארנרייך, תדע לך שככל שהתורה מתרחבת אז אנחנו זוכים ליותר ארץ ישראל, יותר ויותר ארץ ישראל. הוא אומר ככה, כי השם אלוקיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, ארץ חיטה ושעורה, ארץ זית שמן ודבש, ארץ אשר לא במסכנות אוכל בלחם, ארץ אשר אבני הברזל. 6 פעמים ארץ. למה? אז הוא אומר, כתוב ארץ הצבי. מה זה ארץ הצבי? שבשעה שישראל עליה היא מתרחבת. איך היא מתרחבת? איך היא מתרחבת? התשובה היא, כתוב ברב יעקב עמדי, שעל ידי לימוד התורה שבעל פה, אנחנו מרחיבים את התורה הקדושה, ועל ידי זה הקדוש ברוך הוא מרחיב לנו את הארץ, שהיא תתפשט הרבה לאין שיעור. מילא הוא אומר, התורה שבעל פה, כמה סדרים יש?
שש, לכן מופיע שש פעמים ארץ, כי על ידי תורה שבעל פה מתרחבת הארץ. יש גיליון במשנת רש"י, שמופיע בחודשים האחרונים, אולי קצת יותר, הוא שולח לי את זה, ויש שם דברים באמת יפים. תראו בעמוד 19 כתוב, בפרק ת' פסוק י', ויתן השם אליי את שני לוחות האבנים. וברש"י כתוב לוחות כתיב, כאילו בלי ו', לוחת, מלמד ששתיהן שוות. למה רש"י אומר את זה פה? אז הוא מביא בשם ספר אמרי נועם, הגמרא ביום פ"ה אומרת שיום הכיפורים מכפר, אבל רק על עבירות שבין אדם למקום, ולא על עבירות שבין אדם לחברו. מה הסיבה? זה אומר פשוט מאוד, בני ישראל עשו עגל, איזה עבירה זה היה? בין אדם למקום. ועל זה הקדוש ברוך הוא אמר ביום הכיפורים, סלחתי כדבריך. אז זה נקבע ליום שסליחי על מה? על בין אדם למקום, ולא על בין אדם לחברו. פשוט מאוד. עכשיו, בוא נראה. כשמשה רבינו שבר את הלוחות, אז על מה הם עברו, אתה אומר? על בין אדם? למקום. איזה דיברות יש בין אדם למקום? אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, ושמור את יום השבת לקדשו. זה ארבע. מה החמישי? כבד את אביך ואת אמך, זה כבר שייך לבין אדם לחברו. אם לא, אז גם לא תגנוב, זה בין אדם לחברו, למורים. אז הכל זה בין אדם לחברו. אבל יש כאלה שיש להם יותר גישה לבין אדם לחברו. כמובן שיש שני סוגים. כל הבין אדם לחברו הוא גם בין אדם למקום. אבל יש כאלה שהם רק בין אדם למקום. ממילא, בוא נראה, למה משה רבינו שבר את שני לוחות הברית? למה הוא לא שבר רק אחד? הרי הם עברו רק על בן אדם לחברו, לא על בן אדם למקום. רק על בן אדם למקום, לא על בן אדם לחברו. למה הוא שבר את שניהם? אם היה מסודר שני לוחות, 1, 4 ו-1, 6, באמת היה מספיק לשבור רק אחד. אבל מה? הם היו לוחות שווים. כיוון שהם היו לוחות שווים, ממילא היה 5 בצד הזה. ואם זה 5, אז זה כבר גם כבד את אביך ואת אמך. אז הוא היה מוכרח לשמור את כבד את אביך ואת אמך, אז הוא כבר שבר גם את הצד השני. לכן פה רש"י אומר, והייתן את שני לוחות האבנים, לוחת כתיב, שהם היו שווים. מה אתה אומר? לא שמעתי אותך. אם אדם מזלזל בבין אדם לה... כן, זה נכון. אז אתה אומר שאת זה משה רבינו רצה לרמוז להם, שאם זה רק בין אדם למוקוי או רק בין אדם לחביר, אז אפשר לשבור את זה, זה לא שווה כלום. יפה מאוד, יפה מאוד, תירוץ יפה, תירוץ יפה. כן. פרק ת' פסוק כ' ד'. ממרים הייתם עם השם מיום דעתי אתכם. כך אומר להם משה רבינו. ממרים הייתם עם השם מיום דעתי אתכם. לא יאומן כי יסופר. אבל עוד דבר. מלכי, איזה בעיה עברית יש כאן בעברית, בתוך הפסוק הזה? עם השם. מה זה עם? את השם. היה צריך להיות כתוב, ממרים הייתם את השם, לא עם השם. כן, מה קשור? אז יש ספר של הרב דוב אריה חיית, אוצר הרעיון והמחשבה, והוא אומר דבר מאוד מאוד יפה. הוא אומר, תראה, יש דרך שבן אדם יש לו בן, הוא עושה שטויות, בסדר, הוא לא נותן לו על כל פעם סתירה, פעם בכמה זמן שמצטבר אז הוא מפליק לו כמו שצריך. יש סוג אחר של בן אדם שמה שהבן שלו עושה על המקום, אם זה לא היה טוב, חוטף. מה יותר טוב בשביל החינוך של הילד? הצד הראשון או הצד השני? הצד השני יותר טוב, למה?
אנחנו היום זה בהנהגה של הצד הראשון שמצטבר, אז הקדוש ברוך הוא נותן, וכשזה מגיע אתה אפילו לא יודע על מה. למה? יש כל כך הרבה בדרך שאתה אפילו לא יודע איך לתרגם את זה למעשה. מדברים על זה שאיסורים זה בעד, אז בא אחד אומר, אבל הרב, מה אני, על מה איסורים? יש לי איסורים כאלה, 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 על מה זה בדיוק הולך? מי יודע כבר זה, הכל מבולגן אצלי. אבל במדבר, איך זה היה במדבר? מה שעשו, על המקום חטפו. ממילא יש סיכויים הרבה יותר טובים שישמעו בכל השם. בא משה רבינו ואומר, ממרים הייתם עם השם, אפילו שהשם היה איתכם ועשה לכם הנהגה של על המקום, גם אז ממרים הייתם. אז מה אני אגיד לכם אחר כך? ממרים הייתם עם השם, שהיה הנהגה של שראיתם את השם כל הזמן, וגם אז אתם עשיתם. אז מה יש לדבר איתכם? מה נגיד היום? מה נגיד היום? קדיש. קדיש. מה נגיד? אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, כן. עוד פעם הגענו לאמש. עבוד יפה. כתוב כאן פרק י' פסוק ו'. פרק י' פסוק ו'. ובני ישראל נשאו מבארות בני יעקן מוסיירה. שם מת אהרון, ויקבר שם, ויכהן אלעזר בנו תחתיו. למה הוא מעריך פה? אז אומר אמש, פשוט מאוד, ולמה קוראים למקום הזה מוסיירה? כי שם מסרו את הכהונה הגדולה מאהרון לבן שלו. וזה מה שהתורה מסבירה. שם מת אהרון, ויקבר שם, ויכהן אלעזר בנו תחתיו. לכן קוראים לזה מוסיירה, שמסרו את ה... את הכהונה הגדולה מהאבא לבן. רש"י מפרש לא ככה. רש"י אומר שמוסיירה, בכלל אהרון לא מת שם. נכון, ויש לתרץ שאומנם רש"י ככה אומר, אבל האבן עזרא אומר שאהרון כן מת שם. איך האבן עזרא מסתדר עם הפסוק שהוא מת באור ההר? מה? המקום הכללי זה מוסיירה, ואור ההר זה המקום הפרטי. כן, יפה. יפה מאוד. פרק ט' פסוק ד'. מה זה, חזרנו אחורה? כן. טוב. אם עכשיו לאמש. אתה צודק. אתה צודק. הוא אומר, אם אנחנו פה עכשיו, אנחנו אומרים עכשיו מה שהיה אמש, אז חוזרים אחורה. פרק ת' פסוק ד'. פרק ת' פסוק ד', כתוב, אל תאמר בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה, בצדקתי הביאני השם לרשת את הארץ הזאת. לא בצדקתך וביושר לבבך, אתה בא לרשת את ארצם. כן. אז שואל האמש, ארץ ישראל זו מתנה שהשם נתן לבני ישראל. והרי הנותן מתנה, בעין יפה הוא נותן. אתם מכירים מה שאמר פעם הרבי מגור, האמרי אמס, שהוא היה אדם חכם מאוד. אז חוץ מהגדלות שלו בתורה והכל, גם חכם מאוד. אז הוא אמר שמעולם לא ניצחני אדם חוץ מפעמיים. הפעם האחת שבן אדם ניצח אותו, שבגור היה בן אדם זקן יותר מ-90 שנה, הוא היה עיוור לו עלינו. אז הוא היה כל הזמן עושה קרצן, אוי אוי. הרי ביום אחד אמר לו, מה אתה מתלונן? הרי הימי שנותן בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, אתה בן 90. כל יום זה מתנה, אז מה אתה יכול להתלונן? אז הוא אמר לו, רבי, אבל הוא נותן מתנה בעין יופו ונועיסו. אז זה אמר, זה היה פעם אחת שבן אדם ניצח אותו. אז שואל האמש, אם ככה, אותו הדבר פה, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה, את הארץ ישראל בעין יופו, אז במתנה, אז צריך לתת בעין יפה, אז מה הוא כל הזמן מדגיש? לא, תדע לך, זה לא בגלל שמגיע לך. לא, אני אומר לך, לא מגיע לך. רק בגלל שאתה ברשעת הגויים האלה, רק בגלל זה, בגלל שאני אוהב את הסבא וסבתא שלך. לא, לא בגללך. למה ככה? אם אתה נותן בעין יפה, אז תגיד שזה כן, מגיע לך. זה אומר פשוט מאוד, זה לטובת עם ישראל. כי אם זה בגלל שמגיע לי, אז מה יהיה כשלא מגיע לי? לוקחים לי.
אבל אם זה לא בגלל שמגיע לי, אז אף על פי שלא הגיע לי, נתת לי, אז גם שלא מגיע לי, לא לוקחים לי. אז אם בעין יפה הוא נותן, לכן הוא לא אומר. אבל זה לא מסתדר עם המציע, זרק שלא היה בסדר, אז לקחו לנו את זה. גם הציעו. גם הציעו. גם הציעו. גם הציעו. זה לא פעם שנייה. אנחנו חייבים לזה הרבה זמן שעבודים. מה, מה? זה כן עם העין יחד, מה הפעם השנייה? פעם השנייה? שבוע הבא. הפעם השנייה זה היה שהיה, הוא היה מאוד מסודר, עם רמס. היה אצלו סדרים של 3 דקות לפעמים. הוא היה לומד עם הנכד שלו משלוש דקות לשבע עד 7:02, משהו כזה. אם היה מאחר אז הוא הפסיד, אז... אלה סדר, היה מאוד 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 מסודר. יום אחד, עכשיו, אם הגיע הזמן לארוחת צהריים, הוא היה עולה להביתה לארוחת צהריים. אם לא היה מוכן, אז הוא באותו יום לא אכל, כי לא היה לו זמן אחר. זה היה הזמן. ויום אחד הוא עלה במדרגות לסעודה, ועלה אחריו חסיד אחד, ואמר לו שיש לו בת חולה, אם הוא יכול לברך. אז הוא אמר לו, לא עכשיו, עכשיו זה לא הזמן. אז הוא אמר לו, לי יש 20 שנה לטפל בבת שלי, ולראה בהם שזה דקה. זה היה הפעם השנייה שמישהו ניצח אותו. מה? לי יש 20 שנה לטפל בבת החולה, ולרב אין זמן לדקה אחת של זה? למרות שזה ממש ענוותנות, כי הפירוש לרב אין זמן. הוא מטפל כל הזמן בצרות של כולם, אז... אם הוא לא יעשה סדרים, לא יהיה כלום. אי אפשר ככה. מה? זה נכון? אין ברירה, אחרת אי אפשר. עשית אותה מוכן כנס. בטח. מציע את כולם, מה זה זה? אם רוצים שאני ברך, הם צריכים לצע. טוב, פרק י' פסוק ו'. וידע, אנחנו מתחילים מפסוק א', ואהבת את השם אלוקיך ושמרת משפטו וחוקותיו ומשפטיו ומצוותיו כל הימים. וידעתם היום, כי לא את בניכם אשר לא ידעו ואשר לא ראו את מוסר השם אלוקיכם, את גודלו, את ידו החזקה וזרוע הנטויה, ואת אותותיו ואת מעשיו אשר עשה בתוך מצרים לפרעון ובין מצרים לכל ארצו, ואשר עשה, פסוק ו', ואשר עשה לדתן ולאבירם בני אליאב בן ראובן אשר פצתה הארץ את פיה בטיב להם ואת בתיהם ואת אוהליהם. רגע, ומה עם קורח? הוא לא עשה לו כלום? מה אתה אומר? למה הוא לא מזכיר אותו? אומר על זה בספר בית יעקב, הוא מביא בשם הרב רבי יעקב פינטו, הרב המקובל, רבי יעקב פינטו, שהואיל ובני קורח לא מתו, והם כבר הולידו לילדים, זו המשפחה חשובה, משה רבינו כבר אחרי לא רצה לפגוע בהם, עברו 40 שנה מאז, כבר גדל דור חדש, אז מה הוא יספר? ואתם יודעים, מה שהוא עשה גם לקורח, לא יפה. אלה דתן ואבירם מתו הם וכל הצאצאים שלהם, אז זה לא היה בריאה להגיד את זה. אבל אלה, היה רחמנות על הצאצאים, אז הוא לא עשה את זה. כן. דוסן, הוא אומר שעל קורח אין כל כך הרבה טענה, הוא רצה כבוד, אז עשה מחלוקת. אבל הם סתם נדחפו, מה, על מה הם רצו? הם לא הלכו להיות כהנים גדולים ולא כלום. סתם, איפה שיש כמו זבובים, איפה שיש דם, הם באו. אז לכן להם מגיע שיזכירו אותם. טוב, יפה. פרק י' פסוק י' ב'. פרק י' פסוק י' ב', ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה, תמיד עיני השם אלוקיך בא, מראשית השנה ועד אחרית שנה. כן. במסכת ברכות דף כ"ה,
לא, זה פרק קרוי, זה לא, זה פי היי אולי. פי היי. עומר רב יהודה, עומר רב, שלושה. אין פי היי. בברוכס אין פי היי? לא, לא, סמר גימל. סמר גימל, זה לא. סמר דלת. זה אבל לא יכול להיות חפי. יכול להיות חפי, אבל לא פרק הרוי. בסדר. נכון. הרוי וחפי לא הולכים ביחד. לא. אין פי היי. נכון, תוקיד. סמר דלת. סמר גימל. דלת. דלת? מה אתה אוכל שם? סמר גימל עמוד דלת. מה? דריק יריז, עומר רב יהודה, עומר רב, שלושה צריכים רחמים, חלום טוב, מלך טוב ושנה טובה. ומאיפה הוא לומד ששנה טובה צריכה רחמים? נכתיב, תמיד הנה השם לוקחה בא. אומר רשי, נונהי, נכון. נונהי. נונהי. שקוייך, נכון. אומר רשי, מה זאת אומרת שלושה צריכים רחמים? צריכים רחמים שיבואו לפי שהם בידו של הקדוש ברוך הוא, ואין להם רשות לבוא אלא ברשותו. אלי פלאים, ומה לא ברשותו? יש בעולם משהו שזו ברשותו של הקדוש ברוך הוא? צריך לדברים האלה דווקא. אתם יודעים שנבואה לטובה חוזרת, לא חוזרת, ונבואה לרעה כן יכולה לחזור. אבל יש גם מצב שנבואה לטובה חוזרת. באיזה מקרה? בארבע עיניים. אם זה היה בארבע עיניים. אין לא שייך להגיד ארבע עיניים. לא, פורים. הכוונה שהקדוש ברוך הוא דיבר רק לנביא. ליחיד, זה נקרא ליחיד. אין גוף. מה? דובר ליחיד. או, שהוא אמר את זה לנביא, והוא לא אמר לו, תגיד את זה הלאה. אמר שיאמר ליחיד. יפה מאוד. אם עיני השם אלוקיך הבא, תמיד עיני השם אלוקיך הבא, מראשית שנה, השנה עד אחרית שנה. ומה חז"ל אומרים על זה? שאם בני ישראל חטאו ובראש השנה נגזר מעט גשם, אז הקדוש ברוך הוא, אחרי זה הם חזרו בתשובה, אז הקדוש ברוך הוא את אותו מעט גשם, הוא עושה בזמנים הנכונים ובמקומות הנכונים. אם הם היה בסדר, גזר עליהם הרבה גשם, ואחרי זה עשו לא טוב, אז מה הוא עושה? אז הוא מוריד את זה בזמנים, על כל הכבישים הוא מוריד את זה. אז יוצא שארץ ישראל, בגלל שזה גזרה של הקדוש ברוך הוא והוא תמיד, אז הוא לא סיפר את זה לאף אחד, הוא מטפל בזה לבד. לכן, תמיד עיני השם, לכן, שנה טובה דכתיב, תמיד עיני השם אלוקיך בא, אומר רשי, שזה ברשותו. אם הוא היה אומר את זה לאחרים, אז הוא כבר לא יכול לחזור. אבל כבר שהוא לא אומר את זה לאחרים, הוא מטפל בארץ ישראל לבד, אז זה ברשותו, וצריך כל הזמן להיות עם היד על הדופק, וזה יהיה כמו שצריך. עכשיו, רבותיי, הרב שטיינמץ, אתם זוכרים אותו משבוע שעבר, עם הזהב והכסף והזה? אז עכשיו משהו חדש שהוא שלח לי השבוע, זה כזה מין, לא יודע, האינפל כזה. מחשבה כזאת שלא חושבים. תשמעו מה שהוא אומר. כתוב, עכשיו אמרנו את זה, שאם היה ראש השנה בני ישראל לא בסדר, הוא גזר עליהם קצת, אחר כך עשו תשובה, אז הקצת הזה יורד רק בלילה ורק במקומות שצריך. זאת אומרת, למשל, פה בבני ברק לא ירד, מי צריך גשם פה? אבל שם בשדות ירד. בדרך לא ירד, בשדה כן ירד, בזה ורק בלילה ולא ביום, כי ביום זה מתעדר, חבל. ככה יהיה בדיוק. ואם הפוך, בני ישראל היו בסדר בראש השנה וקיבלו גזרה עם הרבה, אחר כך, ומה יהיה אם גזר עליהם הרבה? ובאמת נשארו צדיקים, אז הוא יורד הרבה. אז מה יקרה? לא, אבל הכל בסדר, יש הרבה. התשובה היא, אז ירד הרבה, אבל מה? ירד הרבה, אז צריך הרבה מטריות. כי אם לא, אז אתה תתרטב לגמרי מהגשם. אבל אם בני ישראל בראש השנה לא היו בסדר, אז נגזר עליהם רק קצת. ובסוף עשו תשוב, אז עכשיו מה יקרה? בדרך לא ירד, רק בשדה. אז לא צריך מטריה. אז אומר, זה מה שכתוב, במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיק ממורים יכולים לעמוד. למה? שהצדיק ממורים יש להם הרבה גשם, צריכים מטריה. אבל בעלי תשובה, אז זה נופל רק על השדה. מקום שמש מיטה, אז הכל ירד בכל גדל, מקום שמר הצעירים, יש תעודות על זה.
הקל הגדול הגיבור והנורא, פרק י' פסוק י' ז', הקל הגדול הגיבור והנורא. אז בספר הגדה של פסח החפץ חיים מביא החפץ חיים שפעם נועדו יחדיו הגאון רב שאול קצנלבויגן מווילנה והצדיק רב פייבל מגיד מישורי בבית הכנסת הגדול בווילנה, והם דיברו על העניינים של החשבון שעתיד כל אחד לתת בפני בית דין של מעלה. ואז הם דיברו ביניהם שלמעשה אומרים שרק הרבנים של הדור הזה הם דנים את האנשים שיבואו. למה? כיוון ש... כי הם מכירים את הצרות של הדור, הם, אתה מבין, ישימו את רב שמעון בר יוחאי שיבחן אותנו, אז חבל על הזמן, אז, לא יהיה מספיק מקום בגיהנום. אבל את הרבנים של הדור הזה, שהם יודעים את הצרות של הדור, הם יודעים את הניסיונות של הדור, הם יכולים לדון. ככה הם דיברו. בינתיים, עמד שם איזה יהודי פשוט, הוא ניגש לשניהם, הוא אמר, ככה? אז אני רוצה שאם ככה, בבייזני שאני אבוא, אתם תשבו. אז מה, אני צריך לחכות עד שמה? בבקשה, אני אספר לכם את המייסים שלי ותגידו לי מה הדין שלי. פנה רב שאול קצנלבויגן לרב פייבל ואמר לו, מדבר דברים של טעם. נו, הרי כבודו הוא המגיד מישורים של העיר, בבקשה נשמע את הדברים שלו וידעו. אמר לו המגיד רב פייבל, בוא אני אספר לך, כשאנחנו היינו בחדר פעם אחת הרבי היה צריך לצאת מהכיתה. איכשהו יצא מכיתה, אנחנו, היה לנו שם צבא שלם. חבר'ה, היו קצינים, היו חיילים פשוטים, היו כאלה שהם היו גם שוטרים. אל תשאל, זה מה זה? היה נפלא. החיילים הפשוטים הצדיעו לחיילים הקצינים. והפקודות, והיו אנשים. אבל מה? פתאום שמענו את הצעדים של הרבי שהוא חוזר לכיתה. וכל הקצינים הפסיקו לגמרי, לא זכרו בכלל מה הם היו, מרוב פחד מהרבי. והנמשל מובן. הוא אומר, אנחנו הקצינים, קודם שנגיע למעלה, מרוב פחד, אנחנו נשכח מי אנחנו. ואתם מכירים את הסיפור על ה... מי זה היו שני הצדיקים האלה, הבנים הורוביץ. אחד היה הפונים יופויס והשני היה רב שמלקי. היו אחים. ונפטר האבא שלהם. מי זה היה האבא שלהם? מי? אני חושב שעליהם זה מסופר, אני חושב. שהאבא נפטר, והלכו בלוויה, והבן הגדול בכה. אז הבן השני אמר לו, מה אתה בוכה? אבא שלנו היה אדם גדול. מה אתה בוכה? אז הוא אמר לו, אני בוכה, כי עכשיו רבי צריך לתת דין לחשבון. אז אמר לו, מה אתה בוחר? הוא היה אדם גדול. הוא אמר לו, כן, אבל הקדוש ברוך הוא עוד יותר גדול. אבל הקדוש ברוך הוא עוד יותר גדול. ושמתם, פרק י' א', פסוק י' ח', ושמתם את דבריי אלה, על לבבכם ועל נפשכם. אומר רש"י, אף כשתגלו, אף לאחר שתגלו, היו מצוינים במצוות, הניחו תפילין, עשו מזוזות, כדי שלא יהיו לכם חדשים כשתחזרו. וכן הוא אומר, הציבו לכם ציונים. נו, אני לא מבין, זה משנה מפורש מסכת קידושין, שכל דבר שזה לא מצווה התלויה בארץ, אז חייבים בכל מקום לשמור. כל הדיבורים שמה חייבים לא חייבים, זה רק מה שנוגע למצוות התלויות בארץ. תפילין זה מצווה תלויה בארץ? מה? תפילין צריכים להניח בחוץ לארץ רק מצד הציבי לך ציונים? זו שאלה גדולה מאוד. מזוזה. מזוזה זה חובה של הארץ. לכן, אומר הגאון מווילנה, שהבוחר הזצר עשה פה טעות גדולה. מי זה הבוחר הזצר? אתה מכיר אותו? ביאנקר. הבית הדפוס. היה כתוב ברש"י, היטף, איימן. והכוונה של רש"י הייתה, הפרישו תרומות, אסרו מעשרות. הבוחר הזצר, אבל פתח את הראשי תיבות לא נכון. הניחו תפילין, ועשו מזוזות. אבל באמת לא זו הייתה הכוונה של רש"י. ככה אומר הגאון מווילנה.
בגיליון, במשנת רש"י, הוא מביא עוד, עוד תירוצים. התירוץ לכאורה, פשוט מאוד, התירוץ האחרון, תראו בעמוד 27, הוא נסיים בדבר חידוש שכתב בסמג, שאף על פי שאינו יכול לקיים, הוא תרץ הסמג מאוד פשוט. מה, בוא תחשוב רגע, האנוסים שם בספרד, לא יכלו להניח תפילין. אז מה עושים? אחרי זה שיוכלו להניח תפילין, לא ידעו איך עושים את זה. אז מה עושים? אומר הסמג, אז שיקחו חוטים וישימו על הידיים. למה? כדי שכשיוכלו, שלא יהיה להם זר. תראו בפנים. ונסיים את דבר חידוש שכתב בסמג, דאף על פי שאינו יכול לקיים בפועל מצוות תפילין, לכל הפחות יקרוך על ידו חוט שני, שני לזיכרון. ואילו דבריו מצוות עשה, קוף א', ואם יבואו בני בליעל להדיחו, ויגזרו שלא להניח תפילין, כמו שקרה בימי חכמי התלמוד, ובפורטוגל, זה בזמן האינקוויזיציה, ראוי שתעשה לך סימנים ותקשור חוט שני על ידך לזכר הברית, וכן תשים סימנים על מזוזות ביתך. וזה ברור כוונת רש"י, שאם יגלו בין אומות העולם ולא יניחו, יעשו ציונים כדי לזכור, ושלא יהיה אחר כך כחדשים. פילי פלוי, פילי פלוי, באמת חידוש גדול. יכול לקרוא במרץ. מה? נכון, אבל אם אתה תהיה בארץ ישראל, אז בדרך כלל לא יהיה אויבים. נכון? עכשיו, עוד תירוץ אחד, הוא מביא כאן תירוץ יותר חסידי של הרבי מבלז, הרבי רבי יהושע מבלז, תירוץ יותר חסידי, שהוא אומר, הרבה פעמים עם ישראל רוצים ללכת בדרכי השם, רק מה? מתביישים. אז יש דברים שאין בעיה, אתה מתבייש, לא מתבייש, מה הבעיה להאמין? להאמין זה לא בעיה. מתבייש, לא מתבייש, אתה בעיה לי תולד עדיין. יש דברים אבל שאי אפשר, לא, אי אפשר לא, שלא יראו את זה. תפילין, אי אפשר שלא יראו. מזוזה, אי אפשר שלא יראו. לכן הוא מזרז אותם ואומר, אם תגלו בין האומות, בכל זאת תעשו את זה. אף על פי שזה דבר שבולט ורואים, אולי תתביישו. בכל זאת, תניחו תפילין, עשו מזוזות. אל תיתנו לבושה לקחת את זה. אז הוא כמובן השיג את זה גם לגבי העניין של הלבוש. הלבוש צריך להיות לבוש כמו שהיה של פעם, בלי להתבייש מהאומות העולם. אבוי סי, אנחנו מגיעים למשהו שכבר דיברנו בעבר הרחוק, אבל למה חזרתי על זה? כי מישהו שלח לי, אני לא זוכר מי, קיבלתי את זה מזמן בפקס, ושמתי את זה במשמרת בקלסר, והגיע הזמן שלו עכשיו, אבל לא זכרתי לכתוב מי שלח לי את זה. בכל אופן, אז העניין הוא כזה, שאמרתי לכם פעם שאבא שלי כשהוא היה חולה מאוד, זה היה לפני 26 שנה, הוא כבר לא, הרופאים אמרו שאין מה לעשות, אז הוא עלה, אז אח שלי לקח אותו לכל מיני רבנים. אני עוד הייתי צעיר מאוד אז. בקיצור, אחד מהרבנים אמר לו שישים מזוזה בכיס, זה ישמור עליו. וגם הלך רזיאל פה בכיס על החזה, גם ישמור עליו. ומה יעשה? המצב שלו המשיך להידרדר, ו... בשעות האחרונות שהוא היה חי, היה בטיפול נמרץ, בלי הכרה, שמנו לו את המזוזה על הכרית ליד הראש, שישמור עליו. זהו, נפטר. ועברו שנים. יום אחד למדתי בכולל בהרצליה, ולמדנו מסכת מנחות עם השולחן ערוך. עכשיו תראו, הנה תסתכלו בעמוד 28, סעיף ב', ריש פייטת סעיף ב'. איזהו מקום קביעתה? בתוך חלל של פתח, בטפח הסמוך לחוץ, אם למשל יש לבן אדם, המשקוף הוא רחב מאוד, אז איפה הוא ישים את המזוזה? בטפח הסמוך לחוץ. למה? אומר השח בסעיף קטן ב', בצד שמאל, בטפח הסמוך לחוץ, שיפגע במזוזה מיד. כשהוא בא מבחוץ, דבר ראשון יפגע במזוזה. אינמי. כדי שתשמור לכל הבית שבפנים מהמזיקים. זאת אומרת, המזוזה הרי שומרת, אז שישמור לו גם את הפתח, למה לא? כותב למעלה, למטה, גיליון מהרשה, אתם רואים מסומן, כדי שתשמור, ועושה אותה משום מצווה,
רשאי לחשוב בשכר מצווה ישמרהו השם. אבל הנושאה רק לכוונת שימור, אחד לוקח מזוזה בכיס כדי שתשמור עליו, אין לו שמירה אלא סכין היא בעיניו. ראיתם גיליון מהרשו? אז הייתי בהלן, הלכתי לרב אוזנר. אז הרב אוזנר אמר לי, כן, אבל זה לא חידוש של המהרשו, זה כבר לפני כן, תראה אור זרוע. אז הוא הראה לי את האור זרוע הזה בעמוד 20, בעמוד 30. יש הלכה בגמרא במסכת מנחות שהעושה תפילין עגולות אז זה סכנה ואינה מצווה. סכנה ואינה מצווה. למה זה סכנה? אז רשי אומר, כי זה עגול, זה יכול לחדור לו למוח, אם הוא יתפוק את הראש, יכול לחדור לו למוח. אבל באור זרוע, אתם רואים, בצד, בעמודה השמאלית למעלה, בשלוש שורות האחרונות של הקטע הראשון, ואם עשה תפילין עגולה, אין בה מצווה, וסכנה יש. למה? שנושא שם הקדוש שלא כהלכתו. מדען לוקח שם עושה קדושים, לא לפי ההלוכה, סכנת נפשו. אז ממילא הרב אוזנר אמר לי, זה אמר שום, אתה לוקח מזוזה בכיס, מה אתה לוקח בכיס? תראו עכשיו עמוד 31, יש כאן מהקיצור שולחן ארוך, גם מביא את אותו הדבר ברייש י' א', אתם רואים שומרי, ויעשה אותה משום מצווה, ואז רשאי לחשוב, בשכר מצווה ישמרהו השם. אבל העושה רק לכוונת שימור, אין לו שמירה, אלא סכין היא בעיניו. מה? לא, סכין היא בעיניו. לא טוב. לא טוב, ודאי שלא. עכשיו הגענו למשלוח שהיהודי הזה שלח לי, אבל אני לא זוכר עכשיו מי זה, אדרבה, אם הוא שומע את השיעור, שיזדהה. אתם רואים משנה מסכת כלים פרק י' ז', הוא מקל, שורה ראשונה, הוא מקל שיש בו בית קיבול מזוזה ומרגליות. בית קיבול למזוזה ומרגליות. מה זה? אומר על זה התוספות יום טוב. לשון הרב, ועושים כך כדי לגנוב את המכס. כלומר, שמניח בו המזוזה שאין נותנים ממנה מכס, ותחתיה תומן המרגליות. כבר אז היו עושים ככה. כן. אבל לשון הרמב״ם בפרק חף, מקל שיש בו בית קיבול מזוזה או מקום מרגלי. זאת אומרת, בלי להבריח מכס, בלי עניינים. מקל שיש בו מקום למזוזה. ריבונו של עולם, אבל בשביל מה מזוזה בתוך מקל? ממשיך הרמב״ם, ולפי, ממשיך התוספות יום טוב, ולפי זה, בית קיבול מזוזה, אורך ארעה. זה היה ככה מקובל, ולא משום גניבת מכס. ואפשר שהיו האנשים בזמן המשנה נושאים מזוזה עמם וחשבו זה למצווה ולשמירה להם. אז כבר פעם היה את הטעות הזאת שאנשים חשבו שלקחת מזוזה ביד או בתוך המקל יהיה להם מזה מצווה וגם שמירה. זה לא שמירה ולא מצווה. לא זה ולא זה. סכין היא בין עיניו. יש כאן את העניין עם ארטבן בשאילתו לרב חי גאון מביא שרבי שלה, קיבל מארטבן, קיבל ממנו מרגלית יקרה. אז ארטבן שלח לו, נו, ומה אתה שולח לי מתנה? אז הוא שלח לו מזוזה. אז הוא שלח לו, אתה לא מתבייש, נתתי לך דבר שווה מיליונים, אתה שולח לי דבר כזה פשוט? אז הוא אמר לו, הדבר הזה ישמור לך על כל המיליונים. ככה רבי, עכשיו יש לדון כאן, מה פתאום רבי נתן, מותר לתת לגוי מזוזה? תראו, הוא מביא האם רי שמאי מביא בדרכי מוישה טור יורד דעה, סימן רי צדיק א' סעיף קטן ב', כתוב בזה הלשון, וכתב במעריל, נשאל ממנו אם רשאים ליתן מזוזה לשר אחד שביקש מאוד לקבוע על פתח המבצר ונדר להיטיב בעבור זה לכל היהודים כל ימיו, ואם ימענו חס וחלילה תיפוק ממנו חורבה, ועשרה במעריל אף על פי כן לא ירשה להם. אז אומר הדרכימוי שחולק עליו, הדרכימוי שאומר, ונראה לי, אם יש לחוש לאיבה מנוכרי, שרי, דהרי ודאי תראו כמה דברים משום איבה, עד כאן לשון הדרכימוי ש... בסדר? למה לא הביאו ראיה מרבי הקדוש נתן לארטבן מזוזה?
אז על זה מביא, על זה מביא האמרי שם, היא שני תירוצים. או שארתמן היה יהודי. מי אמר לך שהוא היה גוי? אולי היה יהודי. דבר שני, ולכאורה, מזה שהם לא הביאו ראיה משם, הסימן שהוא באמת היה יהודי. האפשרות השנייה שהוא מביא האמרי שם, היא שרבי כתב מזוזה במיוחד בשביל ארתמן. לא לשם מזוזה, אלא לשם ארתמן. אז איך זה ישמור עליו, הוא שואל? שאלה טובה. אז איך הוא ישמור עליו? שאלה מצוינת. אז איך זה ישמור עליו? לא יודע. לא יודע. אבל אם יש לזה דין של קמאה, זה כבר משהו אחר. זה לא מזוזה. אין איזה תקדושי של מזוזה. אז אין להביא משם ראיה. רגע, אז מה אותם שחסר לבקר זה לטוב? האמת היא שגם במשנה בעירובין, יש שאם אדם מוצא תפילין בשבת מחוץ לתחום, זאת אומרת המשנה, נו, מה יעשה עם זה, איך יכניס, מה יכניס? יש שם דיון, יכול להיות ששמו את זה של קמאות, ואז אין איזה קדוש הסטפילים בכלל. מה, מה? אם זה חדשות. יפה מאוד, הנה, תראו, הוא יודע. אם זה תפילים חדשות, אז יכול להיות שבכלל לא עשו את זה בשביל תפילים, אלא בשביל קמאות. אז אין איזה קדוש של תפילים בכלל. יש דבר כזה. טוב. אבל זה שומר. אבל זה שומר בתור קמאה, לא בתור, לא בתור מזוזה. סליחה? למה תסתכלו מה שזה חלב? מי שלוקח את מזוזה. אולי גם שם עשו רגילה, בתור שוימר. זה לא בסדר. טוב, אנחנו עברנו לחידות. בגלל ההיסטוריה לא אתן לכם באלף. תגידו, אתם משתמשים בזה בשבת או שאני סתם תורח? לא משתמשים. כן משתמשים? טוב. בסדר. תגיד לי, אחד מספרי הרמב"ם מוזכר בפרשה, מי זה? היד החזקה. היד החזקה. טוב. אדם שלא לומד עם בנות תורה כאילו... נגדול אסתים, לא? לא, בקוף. רש"י אומר כאילו קוברו, רחמנא ליצלן. כאילו קוברו. ובתו, מה לומדים מהמילים לאבותיכם לתת להם? תחיית המתים. לתת להם, איך להם? המתו כבר. מכאן לתחיית המתים מן התורה. טוב, זהו, שיהיה לכולם.